אז מה קורה חברים, כאן שרדן חדש, פעם זה לבד. כן. רציתי לעשות איתו סרטון אבל לא ענה, עם גאל. ודווקא עכשיו יש נר. יואו, מה יקרה? דיל. טוב, מה עולה בכם? יש לי רעיון. תסתכלו. בואו אולי נשחק את המפה. בואו נשחק באטל רויאל הפעם, אבל אנחנו עושים של 0 קילים. כאילו הבנתם, כאילו אנחנו צריכים לעשות ווין ב0 קילים. אז נתראה במפה. אז הנה עכשיו עכשיו אנחנו במפה. אסור לנו לקחת נשקים, רק קילים, סבבה? או שוקוויבים שחוסכים זה. אז אני מקווה שכאילו ובואו נגיע היום ל-20 עוקבים, אני מקווה. טוב, אז בואו נתחת פה לשם, מקום די צ'יל. אז שיהיה לך שפיעה מעלה לבינתיים. ואם אני עושה כאן ווין או לא ווין ואני אגיע לזה לטופ 10, אני אומר לכם שאנחנו תקראו בתגובות אם בסרטון הבא אני אעשה משחק מפחיד, אבל הפעם תקראו בתגובות פשוט תקראו בתגובות פשוט אם בא לכם בסרטון הבא לשחק מפה מפחידה, סבבה? אוי לא, אוי לא. טוב, אסור לי להרוג, זה לא טוב. צריכים לברוח. ביי. מהר. טוב, עכשיו בואו נחפש לנו סוקוויבים ואז בוא לך דרופ שכאן. מותר לנו לבנות אבל לא ייקח לנו סבבה? די. טוב, זה די טוב. עכשיו בוא נזר, אני מקווה שאין שם אנשים. תראי להשתמש במכונית, אין כאן מכונית. טוב, בפעם אני חברתי. טוב, אנחנו צריכים להתחבות, זה עד טופ 20, אני מתחבא אם אני יכול להצליח. תיבה.
רגע, נראה לי שלא שומעים אותי טוב. ככה שומעים טוב? כן. אז שמחו עליי, אני אעשה את הגרפיקה יותר טובה, או דברים כאלו, אתם יודעים. שכולנו שימושים. טוב. עכשיו אנחנו צריכים לחפש שוקווייבים. ולא לשכוח לשים לייק וסאב. אני מקווה שנגיע היום ל-20 עוקבים. אני שמח עליכם. כן, הערוץ טיק טוק שלי זה ג'ונייר. אוי, לא. השם האמיתי שלי דווקא אדם, כאילו כמו שקוראים לי ביוטיוב, אדם קיי. אמן. Zip lines, let's go. Oh my god. מותר לי גם כזה. כאילו, רק בשביל להגן עליי, לא להרוג אנשים. או, לא. טוב, בינתיים אני איפה. אם הוא רודף אחריי. ביי. אנחנו כבר 0 סקילים בטופ 41. וואי. אני מקווה שנעשה כאן לטופ 2, טופ 3. Oh my god. אני לא מבין מה אני מת עכשיו, אז כאילו אני מסיים את השם. אני מגיע לשם מהר, נעשה קיים. שלוש נופף. לא, סורי. שלוש נופף. תעזור לי. יש! תודה שתלחתי. מכונית? אוקיי, זה לא מכונית. Oh, hey, hold on. Yes! טוב, עכשיו אפשר להתקדם לזון. נגיע ל-20 סאבים. אומייגאד. אומייגאד, אנחנו בטופ 22. יש לנו ב9, סליחה. אני לא יודע איך אני עדיין שורד. אוי, לא, נעזור. אני שגם מסתובב במפה פשוט. באסה.
היום בשבילי. אני לא מוכן עכשיו. Oh my god. כולם כאן נובים! לא זז. אומייגאד, מה זה? אז חברים, אנחנו אולי אחר כך, אז אני אומר זה להיום. אוקיי, אז זה להיום הסרטון. טוב, נתראה בסרטון הבא. ביי.